שלום רב. בימים אלו אנו נמצאים באחת התקופות הקשות בתולדות מדינת ישראל. אנו במדיקס מבינים שזוהי תקופה מאתגרת גם מבחינה בריאותית, ורוצים להעניק לכם שירותים מותאמים אישית, אשר יעזרו לכם לקבל מידע והחלטות מושכלות במצב בו אתם נתקלים בבעיה רפואית. גם תוך כדי המלחמה והמציאות הקשה בה אנחנו נמצאים, לרבים מאיתנו עדיין יש צרכים רפואיים, פיזיים ונפשיים, אשר חשוב לא להזניח. ולכן, כחברה גלובלית שמתמקדת בשירותי בריאות מתקדמים, עם משרדים ב-12 מדינות ולמעלה מ9 מיליון לקוחות, יש למדיקס קשר עם רופאים ומומחים מובילים בארץ ובעולם. ובזמנים קשים אלו, החלטנו להנגיש מגוון שירותים וייעוצים, אשר יינתנו בצורה וירטואלית על מנת להקל ולסייע. בין השירותים שניתן לקבל, ייעוץ רפואי וחוות דעת שנייה, במסגרת השירות תוכלו לקבל חוות דעת רפואית ממומחים בארץ ובעולם. ניהול כאב, במסגרת השירות חולים ומתמודדים עם כאב כרוני או אקוטי יקבלו תמיכה וייעוץ טיפולי. ייעוץ רפואי בנוגע לדחיפות טיפול או בדיקה. במסגרת השירות תוכלו להיוועץ בנו האם דחייה של טיפול, פעולה אבחנתית או ניתוחית שנקבעה לכם בתקופה זו, עלולה לפגוע בבריאותכם. רופא מטעם מדיקס יסייע לכם לקבל החלטה נכונה בנוגע לדחיפות העניין. אנחנו פה במדיקס על מנת לשמור על בריאותכם היום ובעתיד, ולהעניק לכם תמיכה ובהירות לגבי מצבכם הרפואי, לאחר בחינה מקצועית מעמיקה על ידי טובי הרופאים והכלים שברשותנו.